חז"ל אומרים לך, תשמע, הגיע החודש אדר, תתחיל לשמוח. צריך להבין את זה, חבר'ה. להבין את זה. מה פירוש כשנכנס אדר, תתחיל לשמוח. אתם יודעים שהיה פעם אחת אדם, מגדלי עזריאלי, נמצא שם למעלה בשפיץ, הסתכל ככה מהמרפסת, ראה אדם, תודה, מלמעלה, אנשים נראים קטנים, ראה אדם ככה קטן. אדם מלמעלה, ראה אותו קטן. ירד 10 קומות, הציץ ככה מהחלון, ראה אותו טיפה יותר גדול. ירד עוד 10 קומות, ראה אותו עוד יותר טיפה גדול. עד שהוא הגיע לקומה 0, ראה אותו, קפץ עליו חיבוקים, עניינים, אומר לו, בוא נאחי, אתה מכיר אותי? אמר לו, מי שהיית קטן, אחי. מה זה מכיר אותך? מה פירוש מי שנכנס אדר מרבין בשמחה? איך נכנסים לשמחה, חבר'ה? איך הם שמחים? הזוהר הקדוש אומר, ככה מביא הבת עין. לא ברא קודשה בריחו עלמה. שימו לב, לא ברא בורא עולם את העולם, אלא בגין דיקרא רחום וחנון. כל העולם הזה נברא, אומר הבת עין, הזוהר, בשם הזוהר הקדוש, רק כדי שבורא עולם יקרא רחום וחנון. שבורא עולם עושה לאדם רק טוב. שמע, אבל פיתרו אותי מהעבודה, ולא מצאתי עדיין שידוך. שמע התורה, הכל לטובתך הנצחית. איפה התורה פה? כי לא חלו רחמך אמריכן, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם השם עושה רק טוב לבן אדם. אדם צריך להחדיר לעצמו, תחדירי לעצמך. אבל הילד שלי פתאום רציתי שהוא יהיה בן תורה, ישיבה פרש, עזב הכל. מה טוב פה כבוד הרב? אני לא רואה, לא יודע מה להגיד לך מה טוב פה. אבל השם אין דבר רע שיורד מן השמיים. קודם כל כדי שיהיה לך טוב בחיים, תבין, אין לי רע בחיים. אבל למה לא התחתנתי? אני בן 30, אני מתחזק 4 שנים כבר, שומר ברית. שמע, אני לא יודע למה, אבל זה לטובתך. לכן מי שנכנס אדר, מי שמכניס את האדר, שאין דבר רע, אז מתחילה השמחה שלו בחיים.